היי גייז, מה קורה? מלא זמן לא הייתי כאן, והאמת שאני פה בגלל שאני רוצה לנסות להכריח את עצמי דרך דברים שאני מאוד אוהבת לעשות, לחזור לשגרה. תמיד אמרתי שאני רואה בערוץ היוטיוב שלי סוג של תרפיה. אני הולכת קצת להשתמש בכם היום כסוג של תרפיה, ואני מקווה שזה בסדר מבחינתכם. למי שלא יודע או יודעת, אם אתם לא עוקבים אחריי באינסטגרם, אתם כנראה לא יודעים, אבל אני איבדתי את אימא, אימא היקרה לי ולנו, אני אגיד לנו כי כל מי שככה צופה בערוץ שלי במשך שנים הכירה את אימא שלי, ואני חשבתי שאני אשב כאן ואני אדבר איתכם קצת על מה היה. אתם יודעים, אני עוברת גם תקופה קשה בלי קשר, כי אני ככה עמוק עמוק בתוך ההסברה ועמוק עמוק בתוך המאבק להחזרת החטופים שלנו, שאחת מהם היא גם בדודה, קרובת משפחה אגם ברגר. אז ככה, התקופה מאוד מאוד קשה, ניסיתי לבוא לפה ולצלם סרטון לפני כמה שבועות והרגשתי לא מוכנה, ועכשיו אני מרגישה מוכנה ו... let's do it. אוקיי. אז בסרטון היום אמרתי, אני פשוט גם אתאפר איתכם וגם אראה לכם על הדרך באמת את המוצרים שאני באמת משתמשת בהם לאחרונה. יש לי קסקסים מטורפים בגלל שיש לי אקזמה. משהו כזה, הטופיק דרמטיטיס זה משהו שככה תמיד יש לי כזה בצוואר או פה או מאחורה בעורף כשאני במצבי סטרס, והפעם בגלל שכנראה אני באמת הייתי בסטרס קיצוני, זה ממש התפשט לי לכל הקרקפת וממש ממש ממש מגרד לי בראש ברמה שאני לא מצליחה להירדם בלילה. אז התחלתי לעשות, לקחת כזה שמן ויטמין E ולשים בפנים שמן אצטה ולעשות את זה בקרקפת, שזה ממש ממש עוזר, אגב. אבל אם אתם רואים כזה לבן בשר שלי, לא הלבן הזה, זה לבן אחר, זה הפס שתמיד יש לי, אבל אם אתם רואים כזה לבן פה וכאלה, או משהו כזה נופל ממני, זה. אז אני כבר עם הטיפוח שלי מהבוקר שכבר נספג, ועכשיו אני משתמשת בלומנייזר. גם בסרטון הזה אני אראה לכם כבר את המברשות החדשות שהולכות להצטרף, שאני משיקה אותן בעצם, שהן הולכות להצטרף לשאר המברשות מהמותג. אני אדכן אתכם טיפה לגבי המותג וטיפה לגבי מה קורה אצלי בחיים, וזה שאני פשוט יושבת כאן ו... מדברת איתכם תוך כדי שאני מתאפרת, אמור לגרום לי להרגיש יותר טוב. אז תודה רבה שאתם פה איתי מקשיבות, ושאתם כמו חברות פה בשביל להקשיב. ביום יום לאחרונה אני ממש לא שמה, כאילו, בואו נגיד את האמת, אחרי שאמא שלי נפטרה ממש לא התאפרתי למשך הרבה זמן, אבל לפני זה, אמא שלי נפטרה ב-20 בפברואר, וואו, זה כזה מוזר להגיד את זה, כזה, כאילו בנונשלנט כזה, אבל אמא נפטרה ב-20 בפברואר, אז אני לא יודעת מתי אתם רואים את הסרטון הזה, אבל תעשו את החישובים שלכם. אז, אבל לפני זה כמובן, ככה הייתי מתאפרת ביום יום. אז אני לא שמה מייקאפ כבד יותר, אלא אם כן אני אוהבת לטלוויזיה או משהו כזה רציני. אני מאוד אוהבת את הלבז' הזה של שנל, הוא קצת יותר כהה מגוון האור שלי, כמו שאתם עוד שנייה תראו. רגע, אני לא רוצה שזה ילכלך אותי, לפעמים זה כזה קופץ, אתם רואים, זה יותר כהה ממני, ובגלל שהוא נורא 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 שקפקף ואין לו ממש כיסוי, זה פשוט טיפה משזף אותי, אז אתם רואים, אני אוהבת. אני משתמשת במברשת The Airbrush לזה, ואני אנצל את ההזדמנות להגיד לכם שחזר למלאי. המברשת האהובה, שהיא תמיד, תמיד תמיד זה נגמר במלאי, אז היא חזרה למלאי, אז זמין לרכישה כבר מעכשיו. אז אתם רואים שממש אין לזה כיסוי, אבל זה רק נותן כזה קצת גוון לאור. אוקיי, אז אני אדבר איתכם טיפה על מה קרה עם אימא. במהלך הקורונה אימא החליטה שלא כיף לה בקנדה, בגלל שהיה כזה מינוס 40 מעלות והיא הייתה פשוט לבד כל הזמן. מי שעוקבת אחריי הרבה זמן יודעת שאבא שלי נפטר ממש באותו יום שילדתי את ליה, לפני כמעט 10 שנים, במאי זה יהיה 10 שנים. אז אימא הייתה חיה לבד, אח אחד שלי
אישי גר בטורונטו לידה, עוד אח אחד ירון גר בעיר שקוראים לה ווינזר בקנדה, שזה 4 שעות מטורונטו, ואח איתן בעצם עזב את קנדה ועבר לגור בארצות הברית. אז חוץ מאישי, כאילו אמא שלי הייתה כזה די לבד שם, ובקורונה באמת, אתם יודעים, אנחנו כאילו יצאנו מהקורונה סבבה, די מהר, אבל בקנדה נגיד הם היו ממש בעוצר, אחרי שאנחנו כבר התחסנו וממש חזרנו לחיים. לקונסילר, אני משתמשת במייקאפ עם מריו קונסילר, אני ממש אוהבת אותו, אבל הוא לא הפייבוריט שלי, כאילו אני מוצאת את עצמי, כאילו יש ימים ויש ימים, אז אם את ממש צריכה כזה קונסילרים מלא מלא כיסוי ולא יזוז וזה, לא, זה לא נכון, הוא כן טוב, אני, יכול להיות שממש תאהבי אותו, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אז בגדול אני משתמשת, כמו שאתם רואים, בקונסילר, כדי להוסיף קצת כיסוי איפה שאני רוצה, אחר כך אפילו אני אוסיף עוד קצת קונסילר, אבל זה לעכשיו. מברשת קונסילר, אני רק אגיד, זה מה שאני משתמשת, קוראים לזה The Incredible Sculpt, וזה אחד מהמברשות החדשות. הבאתי כאן מברשות באריזה כדי שאני אוכל להראות לכם כאילו איך זה מגיע ואיך זה נראה כשזה חדש, אז זה נראה ככה. אתם רואים שיש בזה זווית כזאת, והסוג שיער פה זה פשוט סוג שיער שממש ממש ממש טוב לקונסילר. אז אני לא הולכת ללכלך, אבל מברשת חדשה. אז אני אשתמש בשלי. ואני ממש אוהבת אותה לפשוט ככה, אתם רואים, זה פשוט נכנס לשקע כל כך כל כך טוב. קוראים לזה The Incredible Sculpt, אבל כי אפשר כמובן לעשות עם זה גם הצללות רטובות. אני גם אוהבת את זה לסומק, אבל אני הכי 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 אוהבת את זה פה לקונסילר. כל המברשות החדשות שאתם רואים עכשיו, אז הם כבר הגיעו לארץ, ואני לוקחת את הזמן שלי עם ההשקה, כי אחרי שהבאתי את אימא והכל, והמלחמה והכל, כאילו אני לא ידעתי מתי הרגע הנכון, אבל אז כאילו לקחתי קצת את הזמן, אבל אני יכולה להגיד לכם שאני אשיק אותם די בקרוב, כי דווקא חשבתי על זה לפני כמה ימים, ואמרתי, אימא שלי הייתה כל כך גאה בי על המותג שלי, והיא כל כך אהבה את המותג שלי ואת המברשות שלי, והיא כל הזמן רק הייתה משתמשת בהם. כשהלכתי והייתי צריכה לפנות לה את הדירה, אז בעצם מצאתי שכל האיפור שהיא השתמשה בו היה באמת של המותג שלי, היא הייתה כל כך גאה בי. ואני יודעת ש... הוגעה שלי לא לפגות. אני יודעת ש... אם היא עכשיו באמת מסתכלת עליי, היא אומרת, אשלי תשיקי את המברשות, הן כל כך טובות, ואני כל כך עצוב לי שאמא שלי לא הספיקה להשתמש בהם. אוקיי, סטופ קריינג. בקורונה, באמת בגלל זה, אמרנו, יאללה, אמא, אל תהיי שם לבד, בואי לארץ, מזג אוויר טוב, כבר כולם כזה חוזרים לעצמם, בלה בלה בלה. אז היא בעצם עשתה עלייה בחזרה לישראל, והיא החליטה באמת לבוא לפה, ובזמן שהיא הייתה פה, זאת אומרת, היא הייתה פה והזכרנו לה דירה, ואז, דירה קטנה כזאת חמודה, ואז אני אעשה עכשיו הצללות עם אימא לזה כזה טוב של Make Up by Mario, I love it, זה כבר השני שלי, it's so good, באמת. היא בעצם רצתה לנסוע לקנדה לבקר, היא נסעה לקנדה לבקר, וכשהיא נסעה לקנדה לבקר, בעצם הרגישה לא טוב, היא הגיעה למיון שם עם כאבים ממש חזקים בבטן, ואז גילו לה איזושהי חסימה בלבלב, עשו לה כל מיני בדיקות, הרופאים שם אמרו שיש איזשהו משהו, אבל זה לא ממש נראה להם כמו סרטן. רגע, אני רק עוצרת שנייה, זה The Chiseler, אתם בטח זוכות ומזהות את The Chiseler שהיה תמיד במותג שלי, אבל פשוט חידשתי אותו עכשיו עם הידית החדשה שתתאים לכל השאר, אז אם מעניין אתכם, ככה היא נראית חדשה, היא לבנה מן הסתם, והיא ממש ממש טובה לזה, אני משתמשת בה תמיד להצללות רטובות, היא פשוט הפייבוריט שלי.
אז הם כאילו אמרו לה זה לא נראה כמו סרטן, אבל אנחנו ממליצים לך כאילו לעשות עוד בדיקה בעוד איזה חצי שנה או משהו כזה. ואז בעצם כאן בארץ, היא כבר חזרה לארץ והכל, ובארץ הלכנו לרופא מדהים, כי באמת הרופאים שלנו מדהימים, שאמר לה לא נשמע לי הגיוני כל הדבר הזה, זה נשמע כאילו זה סרטן, בוא נעשה בדיקה. ועשינו את הבדיקה ובאמת ראינו שהיה לה סרטן בלבלב. לפני רגע, knows it all, מברשת knows it all, להצללות אף. בעצם ביוני, לפני שנה וחצי, היא עברה את הניתוח בירושלים, בשערי צדק. לא ממש פירטתי, אבל גם אם אתם עוקבים אחריי באינסטגרם, דיברתי שם ואמרתי שאני בבית חולים, וכאילו לא אני, אמרתי אני נמצאת עם מישהו שאני אוהבת, ותתפללו וזה, והרבה כאילו הבינו שזה כנראה קשור לאימא, והרבה התכתבו איתי והרבה... בניסו לעזור לי שם, אז באמת תודה, עוקבות שלי באמת אתן מדהימות ומלא התפללו וזה. בקיצור, אמא באמת עברה את הניתוח בשלום, הם הוציאו לה חלק מאוד גדול מהלבלב והיא הייתה נקייה מהסרטן. סרטן לבלב זה סרטן מאוד מאוד אגרסיבי שיודעים בוודאות שהוא חוזר והוא חוזר מהר, אבל בעצם הניתוח כאילו קנה לה זמן. ו... מיד אחרי כאילו הפרוטוקול בארץ זה שמיד אחרי הניתוח הזה עושים חינמו, ונגיד בקנדה לא עושים את זה. בעצם באותו זמן שהיא כבר חלתה, אנחנו החלטנו שגם עם זה שנגמר הקורונה היא לא תחזור לקנדה, היא תישאר קרובה אליי. אנחנו כבר די הבנו את המשמעות של סרטן לבלב, היא בחרה בעצם אחרי הניתוח לעבור לדיור מוגן. רגע, אני מתלבטת פה איזה מברשת להשתמש עכשיו. בדרך כלל אני משתמשת פשוט במברשת הזו של The Baby Bye Bye השנה, אבל היא קצת מלוכלכת ומג'ויפת, אז נראה לי אני פשוט אחזור לזה, נראה אם זה יעבוד כזה טוב. כן, זה עובד סבבה לגמרי. בקיצור, אז עברנו אותה לדיור מוגן שהיא ממש ממש נהנתה שם, כאילו היה לה כזה דירה, זה לא בית אבות, זה ממש כזה חוגים וזה, היא ממש נהנתה שם, היא עשתה מלא חברות ובאמת היה לה נורא כיף, וזה היה ממש קרוב אליי הביתה. ואז היא עברה לשם וכבר הזכירה את הדירה שלה בטורונטו, כי הבנו ש... כנראה לא תחזור לשם. בא לי עוד קצת הצללות לאף, המברשת הייתה קצת עבה מדי, אז קצת מחקתי את הצללות האף, אז בוא נעשה עוד קצת. אני לא רוצה כאילו יותר מדי לחפור, אני רוצה שכל הסרטון הזה יהיה כאילו על הסיפור של אמא שלי, אבל בגדול בגדול היא עברה כימו, מה שבקנדה לא עושים ישר אחרי, ובאמת פה עושים את זה, וזה אני חושבת ממש טוב, וכאילו הרפואה פה ממש טובה, הרופאים פה ממש טובים, והם בעצם נתנו לה ממש מלא זמן שהיא חיה ללא הסרטן. היא מאוד מאוד רצתה, איבדה את השיער כמובן, היו את התופעות של הכימו, אבל אחרי שהטיפולים של הכימו עברו, היא הייתה כאילו נקייה ובסדר, ובאמת אני ממש ממש אסירה תודה על הזמן שקיבלנו. ואז, אני לא רוצה שוב להיכנס ליותר מדי, אבל בגדול, אחרי איזה שנה וחצי, פתאום הייתה גרורה חדשה, ואמא לא סיפרה לי את זה, אבל הגרורה החדשה הייתה בכבד. היא אמרה לי שהגרורה החדשה בלבלב, ויש משמעות אם זה עדיין בתוך הלבלב או אם זה מתפשט, ואני לא ידעתי מי אמרה לי כי היא לא רצתה להדיג אותי, או כי הייתה בהכחשה, או כי היא סתם מתבלבלה, כי לשניים מתוך ארבעתנו של הילדים היא כן אמרה כבד, אז לא יודעת, אני לא ידעתי. ובכל מקרה היא הייתה אמורה לעבור הקרנות, ואז מה שבעצם קרה זה ב-9 בפברואר יום הולדת של עידן, אנחנו במשך חודשים ממש ממש התלבטנו מה אנחנו עושים לעידן ל-40, כי מלחמה והכל, ואז בסוף ברגע האחרון כזה החלטנו טוב בוא נעשה לך כאילו מסיבה בגינה בבית. אני הייתי הרבה בחול עם ה... משלחות של החטופים וההסברה, ובעצם בז'נבה הייתי ממש ממש חולה, עלה לי החום, נעמתי באום עם חום, וכשחזרתי בעצם
כמובן סיפרתי לאמא שאני חולה, ואמא ממש דאגה לי, ולא סיפרה לי מה עובר עליה, ורק בעצם אני חזרתי מחול, זה היה, רגע, אני צריכה להגיד לכם במה אני משתמשת, זה של טארט, זה הבלש טייפ, הוא ממש טוב בגוון הזה, פינק, פשוט קוראים לו פינק, אני מאוד אוהבת אותו כי יש לו מין ברק כזה יפה, זה דומה לאלה של שרלוט טילברי, שאני עדיין לא החלטתי אם אני אחזור לקנות שרלוט טילברי או לא, כי כן היא עיפה את בלה חדיד, אבל היא לא כאילו אמרה שהיא עיפה אותה בגלל האנטישמיות, אז אני לא יודעת, אני עדיין מתלבטת. אז אני בעצם חזרתי ביום רביעי מז'נבה, וביום שישי היה את המסיבה לעידן ואת היום הולדת, ודיברנו ביום רביעי, ואז ביום חמישי בלילה דיברתי איתה לפני שהלכתי לישון, היא התקשרה לראות איך אני מרגישה, ואז שמעתי בקול שלה שהיא לא מרגישה טוב, אז אמרתי לה, אמא, מה קורה? כאילו, את שואלת עליי, אבל מה איתך? את לא נשמעת לי טוב. אז היא אמרה לי, כן, אני לא הרגשתי טוב, אבל נתנו לי אנטיביוטיקה, זה כנראה איזה וירוס. אמרו לי ללכת לבית חולים, אבל אין לי מי שיקח אותי, וכאילו, בגלל שאני הייתי חולה, וכמובן, אני הייתי ממש חולה, היה לי כאילו שפעת וקורונה ביחד, וזה באמת, זה היה... באמת הייתי נורא חולה עם חום והכל, ולא רציתי להתקרב אליה, כי היה לה, רציתי להדביק אותה. אז באמת, היא אמרה, לא משנה, נראה איך אני ארגיש מחר, והיא הייתה אמורה להגיע למסיבה. כשקמנו בבוקר, רגע, מה אני עושה עכשיו? הנה, קשה לי עם הריכוז. אני אפדר טיפה, אז אני השתמשתי מלא בפודרה של פאט מגראף, שממש ממש טוב, אבל כאילו אני כבר על השלישי, זה נגמר לי תוך חודש, והוא נורא יקר. אז כשהייתי בארצות הברית לפני חודש, נכנסתי לספורה ואמרתי לה, אני ממש אוהבת, כאילו לא עובדת שם, אני ממש אוהבת את הפודרה הזאת, יש לה משהו כאילו דומה, שקצת יותר זול, ואז היא המליצה על זה של מייקאפ פוראבר, היא אמרה, זה ממש אותו פודרה. אז אני משתמשת בזה עכשיו, זה לא ממש אותו פודרה, היא טובה, היא ממש טובה, אבל זה לא אותו דבר, שרלוט טילברי זה, לא שרלוט טילברי, סליחה, פאט מגראף, זה וואו. אני משתמשת בפאוור פאף, לא, פאוור פאף, כן. אני משתמשת במברשת The Power Puff, שזה כמו, אתם זוכרים The Power Puff Girls? אתם רואים, אני שמה הרבה מחשבה על השמות, אז The Incredible Sculpt, אז זה כמו The Incredible Hulk, הבנתם? Power Puff זה כאילו Power Puff Girls, אבל זה כמו Powder and Puff, it's like a puff, הבנתם? בקיצור, אז אני משתמשת במברשת הזו, לוקחת את הפודרה, ואנחנו נפדר עכשיו. אוקיי, אז איפה הייתי? אז קמנו בבוקר ובעצם אמא לא ענתה לטלפון, והיא הייתה אמורה, היא עברה גם ניתוח קטרקס בעיניים, אז היא הייתה אמורה כאילו להגיע לאח של הדיור מוגן לטיפות עיניים, והאח התקשר אליי והוא אומר לי, איפה אמא, למה היא לא באה לטיפות? ואז אמרתי, רגע, אמא לא עונה לי, לא עונה לו, משהו פה לא בסדר. ביקשתי מהאנשים בדיור מוגן ללכת לבדוק אותה, ובעצם הם מצאו אותה במיטה באותו בוקר, זה היה 9:30 בבוקר, והם אמרו לי שהיא מורפלת הכרה, שלא כל כך הבנתי מה זה אומר, אבל הם אמרו לי אנחנו מזמינים לאמבולנס, אז לא רציתי שהאמבולנס יתעכב בלחכות לי, אז אמרתי שהם ייצאו לדרך, ואני פשוט נסעתי ישר לבית חולים כדי לפגוש אותה כשהיא מגיעה, וכשהיא הגיעה, אני חשבתי שהיא עוברת שבץ או משהו כזה, כי היא פשוט הייתה עם עיניים פתוחות, אבל לא זזה, וזה היה נורא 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 מפחיד, וישר התחלתי לבכות, לא יכלתי לשלוט בזה, פשוט פחיתי מלראות את אמא שלי ככה, ובמיון לקח להם מלא זמן, מלא זמן עד שקיבלו אותנו, אני חושבת איזה 1.5 שעות עמדנו שם, שהיא על המיטה, שהפרמדיקים של מדה, כאילו ממש אומרים לי, אנחנו לא מבינים למה לא מקבלים אותה כבר, כאילו זה דחוף, ומקבלים אנשים אחרים שכאילו נחתכו ביד כזה, ובכיתי וצעקתי ובאמת נורא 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 כעסתי. אני הולכת לחזק טיפה את הברונזר, אני משתמשת בזה של קיילי, והמברשת הזו שקוראים לה The Cheek Hugger, היא גם מגיעה, הם מגיעים ככה, הם לבנות, אבל שלי כבר מלוכלך, אבל זה מגיע ככה זוויתי כזה,
ו-It's the cheek hugger, כי זה ממש מחבק את הלחי. אז זה מעולה לסומק או לברונזר, אז אני אוהבת ככה בתפיחות. לשים את הברונזר. מה שנורא נורא עצבן אותי שם במיון, באמת נורא נורא עצבן אותי, זה שמישהי באה אליי ועושה לי כזה, היא בדרך כלל מגיבה, ואני כאילו, Oh my god, ממש התחרפנתי שם, הרגשתי שפשוט ויתרו עליה, חשבו שהיא נורא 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 מבוגרת, כי היא הייתה עם שיער פלומתי כזה אחרי הקימו, היא בדרך כלל הייתה הולכת או עם פאה או עם כיסוי ראש, אז פתאום שהם ראו אותה ככה, כאילו אני חושבת שהיא הייתה נראית להם בת 200, והיא לא, היא הייתה בת 78, ואומנם זה לא הכי צעיר, אבל זה גם לא הכי מבוגר, והם לא היו צריכים ככה לוותר עליה במיון, אני פשוט הרגשתי שמוותרים עליה, וממש, ממש, כאילו לא צעקתי עליהם, אבל צעקתי באמצע המסדרונות, כאילו מישהו יכול לעזור לי, וזה, ובכיתי, וזה באמת הרגשתי חסרת אונים, וזה כל כך, אני חושבת מה שנורא נורא קשה לי וטראומטי מכל הדבר הזה, שהרגשתי שאין לי שום דרך לעזור לה, ושכאילו אף אחד לא מקשיב לי, ושיש שם אנשים שיכולים לעזור, והם פשוט בוחרים לא לעזור, באמת זה אני נורא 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 קשה, ואני לא אחת שמתלוננת אף פעם על מערכת הבריאות פה, ושם פשוט הרגשתי שוויתרו עליה, כאילו הם שמעו, אוקיי, חולת סרטן, והיא נראית לנו מאוד מבוגרת, אין לנו מה להילחם, והרגשתי את זה במשך כל התקופה שהיא הייתה מאושפזת, בעצם היא לא עברה שבץ, הם עשו לה סיטי, הם ראו שאין לה, היא לא עברה שבץ, גם זה לא שהסרטן התפשט למוח, עד היום אף אחד שם באמת לא יודע מה קרה, היא בעצם עברה התקף פירוקוסים, והיא לא יצאה מזה, הם היו צריכים להרדים אותה ולהנשים אותה בשביל להפסיק את הפירוקוסים, כי זה, היא פשוט פירקסה כל כך הרבה זמן. אני יודעת שהיא שמעה אותי שהיינו במיון, לא לבכות. אני יודעת שהיא שמעה אותי כי כשדיברתי איתה ואמרתי לה שאני אוהבת אותה, היא בכתה, ראיתי שיוצאות לדמעות מהעיניים. ודיברתי איתה ודיברתי איתה, אמא אני פה, אני זה, זאת אני, ו... ואז הבירו אותה, הרדימו אותה, עכשיו כל הזמן הזה, הבית שלי כבר מתמלא בקייטרינג, די-ג'יי וחברים ומשפחה. ויש פה מסיבה לעידן ואני שם במיון עם אמא, זה היה באמת נורא קשה. בעיניים לאחרונה אני עושה משהו סופר סופר סימפל. אני לוקחת שילוב של hit pan ו-go-to, פשוט שילוב של השניים, נעביר את זה כזה בשקע ובאזור החיצוני של העין כדי לפתוח את העין. בואו ננסה לקצר טיפה את הסיפור. הרדימו אותה והנשימו אותה כדי להפסיק את הפירקוסים, ואמרו שתוך כמה זמן ינסו להעיר אותה עוד פעם ולראות אם היא עדיין ממשיכה לפרקס. היא המשיכה לפרקס. גם שם מאוד מאוד כעסתי כי הלכתי ללילה וחזרתי, וכשחזרתי ראיתי אותה פשוט במיטה מפרקסת ואף אחד מהצוות לא שם לב לזה, ואיך שהם צעקתי שם לאחות, והאחות באה והם רצו ואז הם נתנו לה עוד חומר כדי להרדים אותה עוד פעם, כי מסתבר שכשבן אדם מפרקס יותר מכמה דקות זה ממש ממש כזה מתגן לו את המוח ועושה כאילו נזק בלתי הפיך למוח, והם פשוט נתנו לה גם במיון לפרקס באמת בלי סוף, עד שבעצם עשו לה ה-CT וזה, ועד שירדים אותה, היא באמת, היא פרקסה שעות, ומי יודע גם כמה זמן היא פרקסה בבית, עוד לפני שלקחנו אותה, ואז עוד פעם אחרי שניסו להעיר אותה, היא פרקסה עוד, ואף אחד לא שם לב, רק כשאני נכנסתי לחדר ושמתי לב, כאילו מה שראיתי את הפה שלה, כאילו רועד, ושמתי לב שהיא מפרקסת, וגם שם אני יודעת שהיא שמעה אותי, פשוט אני יודעת, אני דיברתי איתה כשהיא התעוררה והיא פרקסה ודיברתי, אני יודעת שהיא שמעה אותי, הרדימו אותה עוד פעם ופשוט לקח כל כך הרבה זמן, היא התאשפזה ביום שישי ורק ביום רביעי אחרי זה בעצם עשו לה את ה-MRI לראש, ובעצם ב-MRI הם ראו שכבר יש נזק בלתי הפיך למוח שלה ושכבר אין טעם לנסות להעיר אותה כי היא כנראה לא תהיה אי כבר. לקח מלא מלא זמן, והיא הייתה מורדמת ומונשמת במשך 11 ימים בבית חולים שאני לידה, ואני מתפללת ואני מתפללת, והרופאים פשוט, באמת, פשוט ראיתי את זה בעיניים שלי, הם פשוט ויתרו עליה, הם לא נלחמו, הם לא היה להם מושג, אחד הם לא היה להם באמת מושג למה זה קרה, כי זה כאילו לא קשור, זה לא קשור בכלל לזה, לסרטן, כאילו מה קשור? מגרורה אחת שהייתה צריכה, שהייתה חדשה והייתה צריכה, לעבור בעצם הקרנות באותו שבוע, ואימא שמתפקדת לגמרי
שמבשלת, שהולכת, שהיא בדיוק נבחרה לוועד של הדיור מוגן. צחוקים, אתם ראיתם אותה, ראיתם כאילו, היינו עושים סרטונים ביחד, היא הייתה 100%, נכון היה לה סרטן, אבל היא לא הייתה בשלב כבר של ההידרדרות והסוף, כמו שאני יודעת, כי חוויתי את זה עם אבא שלי, היא פשוט נעלמה לי, ביום אחד. וחוץ מכל הזמן להגיד לי, את יודעת, אישה במצבה עם סרטן כמו שלה ובגילה, באמת, לא היה למה להגיד, הם לא ידעו למה זה קרה. ובגדול האחים שלי התחילו להגיע לארץ, וכל הזמן דיברתי אליה וכל הזמן אמרתי לה, תחכי, אמא תחכי, תחכי, אחאו בדרך ואחאו בדרך, והיא חיכתה. ובאמת כשכולם הגיעו, למחרת היא נפטרה, אני ישבתי איתה כל הלילה לבד, לפני שהיא נפטרה הייתי איתה עד 3 לפנות בוקר, וקראתי לה תהילים ודיברתי אליה. וכבר ראיתי את המדדים שלה מתחילים לרדת, וכבר ידעתי שזה הסוף, ולא רציתי לעזוב אותה, כי לא רציתי שהיא תלך שהיא לבד. והאחות אמרה לי, אני לא חושבת שזה יקרה בשעות הקרובות, לכי הביתה תנוחי, כי אולי תצטרכי להיות פה כאילו כל היום גם מחר, ובאיזשהו שלב כבר הלכתי, ובבוקר התקשרו אליי ואמרו לי שהיא נפטרה, והרבה אנשים אומרים לי עכשיו שזה ככה, שאנשים לא נפטרים שיש אנשים לידם, הם מחכים, או שאנשים עוזבים, או שבעצם האנרגיה של אנשים שאוהבים אותם סביבם מרזיק אותם בחיים, אני לא יודעת, אבל זה באמת היה ככה, היא פשוט חיכתה להיפרד מכל הילדים שלה וכולם, ופשוט הלכה. וזה היה לי מאוד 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 קשה, וזה עדיין מאוד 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 קשה לי, זה עדיין טרי, וזה יותר קשה לי כשאיבדתי את אבא, כי מהרבה סיבות, אבל גם אני יותר מבוגרת היום, אז אני מבינה את ההשלכות היום, ואני מבינה היום כמה אני הולכת להתגעגע עליה, וכמה היא תפספס. ואני גם יודעת שנגיד עם אבא, אז הוא ממש סבל, ממש סבל בסוף, אז כשהוא הלך כבר הרגשתי באמת טוב שהוא כבר לא סובל. ועם אמא שלי זה בדיוק הפוך, אנשים ששומעים שלאמא היה סרטן ושומעים שהיא נפטרה, אז הם מן הסתם כולם אומרים לי כאילו לפחות עכשיו היא לא סובלת, וזה אחד הדברים שהכי מעצבנים אותי שאומרים את זה, כי זה רק מראה כמה הם לא מבינים את גודל האסון פה, כי זה לא שהיא סבלה והלכה, היא לא סבלה, אמא שלי הייתה באמת עד הרגע האחרון היא הייתה וואו, היא הייתה בתקופה הכי טובה שהיא היה לה כאילו בשנתיים האחרונות, וזה קרה בצורה מאוד מאוד פתאומית. ולהגיד לכם את האמת, אני אפילו לא ידעתי אם זה קשור לסרטן, יכול להיות שהיא חטפה איזשהו וירוס או חיידק וזה גרם לו פרקוסים, ופשוט בגלל שהגוף שלה היה חלש בגלל הכימו והסרטן, אז אולי היא לא עמדה בזה, אני לא יודעת, אני לא רופאה, אבל זה מרגיש לי כאילו שזה לא באמת היה קשור, כי זה לא קורה, אני קראתי מלא באינטרנט, זה אין פרקוסים מגרורה בכבד, זה לא משהו, זה לא קשור. וגם הרופאים אמרו לנו, המקרה של אמא שלך כל כך נדיר, ש-30 שנה אנחנו רופאים ובחיים לא ראינו דבר כזה. אז לי זה פשוט גרם להגיד, זה לא שהמקרה כל כך נדיר, זה פשוט שאין להם מושג מה קרה שם. אז כמו שאתם רואים, יש בי הרבה כעס, כי אני בן אדם שחייבת כאילו להבין מה קרה, וזה קשה לי מאוד מאוד, אני לוקחת עכשיו מברש קצת יותר קטנה עם חום קצת יותר כאה. זה מוזר לדבר על איפור תוך כדי שאני עושה את זה. פשוט נורא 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 קשה לי שאני לא יודעת מה היה, וזה מכניס בי כאילו כעס ממש, והיא פשוט הלכה לי ברגע, וואו, אוקיי. אז אימא הלכה. אז אני לא מרגישה אני, ואני מרגישה שלא בא לי לעשות כלום, באמת, לא בא לי לעשות כלום. אבל יש דברים שאני בכל זאת, כמו שאתם אומרים, אני חייבת להמשיך הלאה, אני יודעת שאני חייבת להמשיך הלאה. וכל אלה שעכשיו יגידו, אמא הייתה רוצה שתמשיכי הלאה, אתם לא מכירים את אמא שלי, אמא שלי הייתה רוצה שאני כאילו, שאני אמשיך הלאה מן הסתם, אבל שאני לא יהיה בסדר, שיהיה לי קשה, שאני אבכה, שאני אתגעגע אליה, אני יודעת, כי הקשר שלי ואימא שלי היה באמת כל כך מיוחד, אני הבת היחידה, אני הבת הקטנה, באמת היה בינינו קשר מאוד מיוחד, anyways, זאת גם מברשת חדשה, אני אראה לכם אותה גם, קוראים לה The Over Blinker,
השם בהשראה The Overthinker. והנה, ככה היא מגיעה חדשה, די דומה למה שיש אצלי. זה מברשת פשוט לצלליות. אם אתם רוצים לדעת מה ההבדל בין זה והסלים שיידר, אז תבינו את ההבדל בפרופורציות. ויש גם הבדל מן הסתם בסוג שיער. הסוג שיער הזה מרים יותר חומר, אז ממש אפשר לדחוס המון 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 עם זה, אבל אם אתם רוצים לוק עיניים שהוא כזה טבעי ועדין, ואתם לא רוצים כאילו מלא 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 חומר, אז, אז, אז לקחת מברשת הזו. אני הולכת לשים עכשיו את ליט שהוא מנצנץ, אז אם הייתי רוצה ממש פאנץ' כאילו של נצנוץ, הייתי משתמשת במברשת השנייה, אבל בגלל שאני רוצה משהו עדין כזה ליום יום, אז תראו, אני פשוט עם זה, אתם רואים, שמה על כל האפף. זה עדיין מרים חומר בצורה יפה, אבל גם אני יכולה ממש בקלות, כאילו, אתם רואים, לפזר את זה, ויאללה. אני כן, אז כמו שאמרתי, אני כן יודעת אבל שאמא הייתה רוצה שאני ירוויח כסף. כאילו, אמא היה חשוב, גם כל הזמן הייתה שואלת אותי על הפרנסה, איך הפרנסה, איך הפרנסה, את מוכרת משהו? כל הזמן הייתה אומרת, את מוכרת? מוכרת זה מוכר? הכל בסדר? הפופ-אפים, זה היה משתלם, כל מיני הייתה דואגת לי תמיד לפרנסה. ואמא גם מאוד דאגה בתקופה האחרונה, כי אני לא ממש הרווחתי כסף. מאז 7 באוקטובר שאני מתעסקת אך ורק בהסברה, אז לא הרווחתי כסף בכלל, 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 בכלל. והיא כל הזמן הייתה דואגת מזה. והיא כל הזמן הייתה אומרת לי, נו, מתי תחזרי כאילו לדבר על איפור כדי שתרוויחי קצת כסף? אז בשבילי מה? בשבילי מה? אני משיקה את המברשות, זה יקרה כנראה בשבוע הבא. פשוט כנסו לאתר ותראו אם הם כבר שם, או שתעקבו באינסטגרם אחריי או אחרי המותג. אני לוקחת מברשת קטנטנה כזאת ואת החום הכאה, ונעשה כמו תיחום כזה כדי לתת פשוט קצת ליפט לעיניים פה. אז כן, אז אני ממשיכה, אני ממשיכה ממשיכה בשבילך אמא, עם המברשות שכל כך קשה לי שאת מעולם לא תנסי אותם. אוקיי, מה עוד? רגע, אני לא מרוכזת, עשיתי פה שטות, שנייה. שמתי פשוט יותר מדי חום במרכז העין. What did I do? That's not what I wanted to do. אוקיי, פשוט נשווה את זה בצד השני וזה... כאילו זה היה אמור להיות כך. למאסקרה נשתמש ב-Eye Catcher, ולאחרונה אני לא מעגלת ריסים, כי אני אוהבת לקחת את הריסים שלי כזה הצידה, ועם ה-Eye Catcher לא כל כך צריך לעגל ריסים, כי ממש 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 מרימה. אז זה מה שאני עושה לאחרונה, ואני חושבת שזה ממש מחמיא לי לעיניים. אוקיי, תקלטו, עין אחת עם מסקרה, עין אחת בלי מסקרה, בלי מעגל ריסים, מדהים, נכון? איך אני בעצם עושה את זה? תראו, אני לוקחת את המסקרה צמוד לקו הריסים. לא ככה, לא כל כך צמוד. אוקיי, אם זה קורה לכם, כי זה קורה להרבה אנשים, במיוחד באפצ'י, פשוט אל תיגעו במה שקורה למטה, בכלל תנו לזה להתייבש, תכף אני אראה לכם מה עושים. אבל אני מתחילה עכשיו להבריש ולסרק את המסקרה, ואני לוקחת את הריסים לצד. אני אתן לזה להתייבש, ובעצם מה שאני עושה זה אני לוקחת, איפה היא? יש לי כאן עוד מברשת חדשה, קוראים לה The As Long As You Brow Me, כמו As Long As You Love Me. אוקיי, אז עידוד צדדית, אז צד אחד גבות ואייליינר, נגיד ג'ל אם אתם רוצים, אבל לגבות מושלם מושלם, וצד שני יש לכם בעצם את הספולי. אז מה שאני בעצם עושה בשלב הזה זה אני לוקחת את הספולי, אני מתחילה לסרק את הריסים ולהפריד, ואז אני אעשה עוד שכבה של מסקרה, ואז זה יוצא מטורף, תראו איזה יופי. הנה, אתם יכולים לראות למה זה קרה, למה מצמצתי, כי הגעתי עם המסקרה ממש לאזור הזה, לטייט ליין, ולא רק לריסים. ואז בעצם דקרתי את עצמי בעין, כל הכבוד. אוקיי, אז הפרדתי את הריסים, ועכשיו, אתם רואים ככה זה? תתעלמו, אחר כך נעיף את זה. עכשיו אני אעשה עוד שכבה של מסקרה, אתם תראו איזה מדהים זה נראה. בגדול, בגלל שאני צריכה לתת לזה עכשיו להתייבש לגמרי, אני פשוט עוברת עכשיו ישר לגבות. לגבות אני משתמשת ב...
הצללית של אנסטסיה ואת המברשת. בדרך כלל האיפור הזה בבוקר אני יכולה לעשות אותו ברבע שעה 20 דקות, אבל מן הסתם בגלל שישבתי פה וחפרתי לכם, הסרטון הזה לא יהיה רבע שעה 20 דקות. What's new? ואני שמה לב שנגיד גבות זה משהו שאם אני רוצה להיות מאופרת אבל לא רוצה לראות כאילו מוגזמת באיפור, אז אם אני עושה את הגבות ככה עם צללית תמיד נראה הרבה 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 יותר מעודן. כשאני עושה את זה ממש עם איפרון ומסרטטת אז אני נראית כאילו וואו איפור, you know what I mean? ואני משתמשת בג'ל של בנפיט, שלא משנה כמה ג'לים לגבות אני מנסה, בסוף אני תמיד חוזרת אליו, הוא אהוב עליי, אני מתה עליו, גם המברשת וגם החומר. ניסיתי לייצר ג'ל לגבות אגב משלי, ופשוט נורא נורא קשה לייצר משהו טוב כמו של בנפיט. אז אני ויתרתי על זה. בינתיים אני אעבור לשפתיים, כי אני לא חושבת שזה יתייבש לי מספיק, ניתן לזה ממש להתייבש. אני משתמשת בעפרונות האלה של Rare Beauty, אני מתה עליהם, אני חושבת שזה הפורמולה הכי שאני הכי אוהבת, וזה גוון Worthy, ואז אני לוקחת את המרקוג'ה Juicy Shift של טארט בגוון מינט, לא, קיווי, שכרתי משהו ירוק, תראו, זה ירוק, אתם יכולים לראות שהלמעלה שלי לא נקי, כי אני תמיד משלבת את זה פשוט מעל עיפרון כזה, ותראו איזה יפה זה נראה. וואו, הכמות אנשים ששאלו אותי מה יש לי על השפתיים לאחרונה כשאני ככה, זה תראו, זה פשוט כל כך יפה ביחד. עכשיו ננקה את זה, נשים עוד קצת קונסילר, כבר בשני הצדדים, להערה יפה. ספציפית מתחת לעיניים אני מאוד אוהבת the smoothie, to just smooth under there. Ooh, yeah, that's smooth. אוקיי, אז תודה רבה שהקשבתם לי, אני בטוחה שגם תשאלו אותי על כל השרשרות וכל התכשיטים. אז אני רק רוצה להגיד לכם שתמיד הייתי עם השרשרת הזו וכולם תמיד שאלו אותי מה זה. אז זו הטבעת של אבא שלי, שכתוב פה חיים על הקיר של הכותל. ועכשיו הצטרף לפה גם הטבעת אותו דבר של אמא שלי שכתוב פה קלר. וכן, אז יש לי פה עכשיו את שתי הטבעות של שני ההורים שלי. אריה שאלה אותי השבוע, היא אמרה לי, עכשיו את יתומה? ואז חשבתי על זה וקלטתי שכן, עכשיו אני יתומה. אין לי הורים. איזה מוזר, ממש מוזר. מגן דוד קטן וחמסה, זה היה של אמא שלי. בגדול כל התכשיטים שעלה היו של אמא שלי. וגם הטבעת הזו הייתה על אמא שלי. זה בעצם אבא שלי קנה לאמא שלי ביום הולדת 50 שלה, ואני ממש זוכרת את היום שהלכתי איתו לאסוף את הטבעת והבאנו את זה לאמא. זה עם ארבעת הילדים, זה אנחנו, כל מאחד מאיתנו. אז זהו, כן, אני הייתי, וגם הגילים האלה הם גם שלה. אתם תראו עליי כל הצמידים, וכל הצמידים, חוץ מי, כאילו יש פה כמה כאלה שהיו שלי, אבל כן, אני, היה לי מאוד מאוד מאוד, כאילו גם אני אוהבת שהתכשיטים שלה עליי, אבל גם מבחינת בגדים שלה ודברים שלה, היה לי ממש קשה. לתרום, יש המון המון דברים, המון חפצים ששרתי לעצמי, כמו שאתם רואים עדיין מאוד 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 כואב לי לדבר על זה, אבל תודה שהייתם איתי, כי אני חושבת שהתרפיה הזאת הייתה טובה לי לפחות, ואולי על הדרך אתם לא למדתם משהו חדש גם על איפור או המלצה על מוצר. אז אני מקווה שהסרטון הזה ככה יצא ווין ווין לשנינו. אז אני אשתדל להיות פה יותר, אני מבטיחה שאני ממש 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 אשתדל להיות יותר פעילה ביוטיוב. אני יודעת שאתם רוצים, אני יודעת שאתם מתגעגעים, גם אני מתגעגעת. וואו, אפילו לא דיברתי על יום האישה, רציתי לדבר על יום האישה, ועל זה שאני לא יכולה לחגוג את יום האישה השנה, כי יש לנו נשים שעדיין נמצאות בידי חמאס, ויש לנו ממשלה וקבינט שבקושי, כאילו קבינט שאין בה נשים בכלל, וממשלה שכמעט ואין בה נשים. רציתי לדבר על זה, אבל לא הגעתי לזה, אז אולי זה לפעם אחרת. מדהים כמה יש לי לדבר. טוב, אז יאללה, יום טוב לכולם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.